הם לגמרי נורמליות אלה? לא יודע. אני מנסה מתכופפת, תראי. אתם תיירות? סוג של? זה הצטרפות מקרים יוצא דופן. אני מדריך תיירות. תיירים אני לא מתקרב, אבל תיירות. אני דווקא פוגש מדי פעם. בטח הגעתם למקום המקסים הזה! התלהבתם מהגברים המקומיים וטעיתם. מה זה המקום הנפלא הזה? ולמה לעזאזל? קוראים לקריית טבעון קריית טבעון. ובכן, כולם חושבים טבעון! אני ילדה חכמה, אינטליגנטית, טבעון, למה צריך כל כך הרבה הסברים בחיים? טבעון! כולם חושבים שזה כזה טבעי, עצים, דובים ויער, אבל האמת היא שפעם לא היה פה לא עצים, לא דובים, לא יער ולא ילדות חמודות שכאלה. הייתה פה, היה פה ים ענק שאנשים היו באים לרחוץ, לנפוש, להשתזף, אבל מה בתוך הים הזה? הייתה מפלצת ים ענקית שהייתה יוצאת מתוך המים ועושה דיגי לאנשים ברגליים. מרוב הלם היו טובעים על המקום על כך שבמקום טביעון. אז באו החלוצים, בראשם בן גוריון, החליט שזה לא מכובד, שזה לא יאה, הפך את טביעון לטבעון, ייבש את החולה, ייבש את הים, ייבש את המפלצת והדביק אותו בכניסה לכנסת, ועד היום יושב ראש הכנסת מקבל השראה מהפרצוף של המפלצת המיובשת המדוכאת, וכך הוא עושה את אותו פרצוף עד עצם היום הזה. אבל אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, ומסתבר שהגרסה הזאת היא לא נכונה. עוד גרסה שהרבה אנשים חקרו אותה והבינו אותה, היא הרבה יותר קדומה. בעידן הקרח, סליחה, יצא לי איזה משהו מהגרון מרוב התלהבות. זה מנטוס? אולי מנטוס. אני אשמח, כן. יש לך מנטוס? לא, היא מציעה, אבל אין... אני ממשיך! בעידן הקרח שמסתובב האדם הקדמון והיה כל הזמן צד חיות ואוכל את הממוטות ואוכל את הקרוקודילים ואוכל את הסיבה. אפילו הקרטיב שלו היה קרטיב עוף, הוא היה ככה קפוא כי זה היה עידן הקרח, הוא היה המקל של הקרטיב, זה היה העצם של הפולקה, הוא היה דופק את הקרטיב עד שהגיע לפה חברה יותר מפותחת מגלקסיה מתקדמת בחללית שקראו לה השטיינר. בחדה פה יצאו אנשים עם שרוואלים מתנופפים בכל גווני הקשת, והם אמרו שזה לא מכובד הקרטיב עוף הזה, ומול הקרטיב עוף הם המציאו את הקרטיב און שהוא מאוד מפותח. אין פה את המינרלים, את החלבונים, את הטעם הטעים, בעצם יש בו איזה תמצית הומאופתית מדוללת מנוערת שאין לה לא טעם ולא ריח, וכל מי שאוכל אותה לא קורה לו כלום. כמובן שזה תפס. על כך שם המקום. אני מסתבר שגם זה לא לגמרי מדויק, שבעצם האמת נעוצה בצרפת. מה הקשר? אל תדחצי, אני אחזור למקום שלי. בצרפת עם בחורה נחמדה מיוחדת, עדינה, יהודיה עם לב יהודי חם. מה קראו לה? איבון. רמז מטריד. איבון הזאת הגיעה לארץ, הגיעה למקום הזה, לא היה מיוחד, לא היה מה לספר עליו לאמא של דבר. החליטה שהיא הולכת לתרום משהו מהמולדת שלה מצרפת להביא אותה לארץ הקודש. רצתה לעשות אקציונית, הסתכלה מסביב, מה כבר הביאו אותה קרק? כבר הביאו אותה בריא, מכל הפרומז וספרומז. מה זה? זה פשוט לא ידע מה לעשות, מה להביא לארץ הקודש. עד זה יום אחד היא שכבה מתחת לעלונים והיא הבינה מה היא רוצה להביא לפה. את הצרפתי. כידוע לכולנו, כל צרפתי שהיא מדבר כל זה. ובעצם הבחור שהיום מצוי בכל בית, המקור שלו זה צרפת. אז היא הביאה את הצרפתי לפה, אבל היא רוצה לתת לזה שם עברי, לא קרא לזה בצרפת, קרא לזה על שמה, כרית איבון. אוקיי? כרית איבון, הבנתם? תצחק יותר חזק. וזה פתחה
לאט יתמלכו, ברוב רביצה, עד שהם יהיו שטוחים כמו פנקק, ואלה המחצלות שאנו יושבים עליהם. תודה רבה. אני רוצה לשאול, סליחה, אבל אני רוצה לדעת, אדוני, אוקיי?